חבר'ה, ברוכים הבאים. אז פעם ראשונה שאני עושה ולוג ומדבר ככה מהרכב בצורה אותנטית. אני רוצה לנסות כזה קונספט של ולוגים שאנחנו פשוט באים, מתאמנים, או עושים כל מיני דברים, אבל הכל בצורה אותנטית, כי זה מה שחשוב לי, שתראו איך זה נראה ממש באמת של זה. אז עכשיו אנחנו בדרך, אני ועוד הרבה אתלטים של קליסטניקס מישראל, כאילו כל הטופ של הקליסטניקס, אנחנו הולכים להופיע באיזשהו מכון נינג'ה חדש שנפתח. הבעלים הזמין אותנו כדי לעשות שם הופעה ולתת מוטיבציה. אנחנו בדרך לשם, let's go. וואו, אחי, מה, תראה איזה מקבילים יש פה, אני חייב לראות, תראה. וואו, זה נראה ממש טוב. פאק, תראו את שני אלה, זה הדברים שמרגישים אותי באמת. כל סוגי המקבילים האלה. לא כל האתלטים הגיעו, אז בינתיים אני אתחמם כזה. נחכה שהאתלטים יבואו, אני בטוח שאתם מכירים הרבה מהם. וזהו, ואז נראה את ההופעה ונעשה אימון רצחני של סוף. אוקיי, זהו לחימום. בוא, קפוץ, מכאן נכנסים. או, איזה גנג, אחי, כולם הגיעו. שמה, שמה, לכו לשם. אח שלי, הדרור היקר, איזה חתיך, וואו. גם חולצת סבא, גם שעון, עניינים. יש, מה זה, קיבלנו חולצה של מה? של מה זה? של קלימה, של המתחם שלך? אני לובש רק גופיות, יארין לא יודע את זה. בוא נראה להם את החולצה הבא. זה הלוגו, קלימה קליסטניקס, וואו, רואים? חולצה החדשה של קלימה. תראה לי? וואלה, מאחורה יש, אבל אין פה הישענות מספיק של הפלט. אנחנו בהכנות של כל מיני קומבואים כדי לעשות דברים ביחד, קליסטניקס ביחד. שזה כאילו בתכלס יצא הכי יפה. ואז הם בפוש, אנחנו מאשרים. אנחנו בפול, הם מאשרים. ככה כפול שתיים. ואז פרס. ואז פרס עם צעדים. יש צעדים? נגד עם צעדים. רגע, רגע, רגע. יאללה. איך זה נראה, אחי? זה טוב? תנו לי לקבל. בואי, תן להביא מים. בוא נה, איך זה היה? היה יפה, עשינו פאקינג קומבו ארבעתנו. איך אני אוהב שילובים כאלה של קליסטניק, של כוח, זה תמיד יוצא מדהים. מרהיב כזה. אני מוכן, אחי. מה אומר, פרונט? איזה פלקס, אחי. וואו. אתם רואים את כל האימונים האלה, האנשים האלה שמשקיעים שנים מהחיים שלהם כדי להיות טובים במה שהם אוהבים, ואין יותר דבר טוב מזה. אז חבר'ה, צאו להתאמן כבר, פשוט תעצרו את הסרטון, תצאו להתאמן, תחזרו, תצפו בו אחר כך, פשוט תצאו להתאמן, יאללה. וואו. יו, פאק, אחי. היי, זה מהות. וואו. זה לא נחשב אצלנו, לגעת. איזה חיה, אחי. שלוש. שש, ארבע. איזה עשר. לא, טוב. חזק, אחי. לא יודע מה זה. פעם אחת הוא תופס על הגריפ השחור, הוא קורא את כל העד. פאק, כן. עזוב, הפנים, אחי, גם, לא יודע. לא יודע, אני פעם נסתכלתי על הפנים. יואו! וואו! די כבר, יא מטורף, אחי. מה שראיתם עכשיו זה ראונד של אליפות העולם, לא פחות. צאו להתאמן, צאו להתאמן. צאו להתאמן, כן, צאו להתאמן.
יאללה, תן בראש. תחזיק, תחזיק, תחזיק. טוב. אני עולה לקומו עכשיו, אני עושה עמידת ידיים כזה מקופלת כזאת, אני צריך לצלם את דעתה מהצד, זה ייראה יפה. רגע, זה מהבב, אתה יודע? האדום מהבב. כאן אני מתקרר לי, יש פה מזגן מטורף, כי חם, אנחנו בספטמבר שזה ממש וואו, אחי, המצלמה בפנים שלי, אני לא יודע, אתם רואים לי את האף, את השיניים, לא יודע. וואו, איזה מזגן כיף, היא מלא. איזה כיף זה. מזגן, מצנן, ירין מהצד אומר לי, מצנן. טוב, יאללה, דורי עולה, בואו. וואו, דורי! מדהים! וואו, דרורי, איזה חייל. נציק לי קצת לרוי שרבי, אני אוהב להציק לו. אתה לא אוהב שיש קהל מזה? אם אני בא לראש לבלוג, סבבה, אני עושה פה סלבט. זה הלחץ, נו, רק עכשיו צריך... בקפליפ, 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 תן. תן, תן, ספונטן. טוב. זה היה כואב נשמע, אבל בסדר, היה טוב, אחי. הוא צולח. אנחנו עכשיו עושים פול פלנץ' כולם ביחד. אני סופר שאני אחזיק הכי הרבה. אני באמת לא יודע מה יהיה, אבל אני מקווה שיהיה טוב. אנחנו מתאפטים עם להחזיק כל אחד ביחד, בנפרד. אני הולך להשפיל אותם. עכשיו אתה יכול לצחוק. קוס סבט, אני ראשון. בוא נראה, שתיים אחרון. דרורי! וואלה, דרורי לקח את הקופה. תחי, נפלתי לישון. איזה בושות, איזה בושות. אליה, הסרטון של אליה, והוא נפל ראשון. אני אמרתי מראש, בתחילת הבלוג, כן? אמרתי, יוצא להם פלשבק. יש לי איזה מין כאב במפרק, אני מקווה שהוא לא יגביל אותי. זה סתם, אני רוצה לתאם ציפיות ככה, שתדעו שאולי הביצועים שלי לא יהיו כאלה טובים, אבל זה לא כזה משנה. אני עם פציעה, עליתי איזה, לא יודע, 3 קילו, 4 קילו, זה מאוד משמעותי. בלי תירוצים, כן? אני פשוט אומר את האמת, לא מתרץ, חבר'ה, לא מתרץ. ואגב, כי בדבר האחרון, אני שוקל איזה 15 קילו יותר מכולם, ניצחתי, יאללה, ביי, זהו. טוב, יאללה חבר'ה, קודם כל אני אוהב אתכם, תודה רבה שצפיתם. זה היה ולוג כזה, אימון אותנטי עם כל החברים שבטופ של הקליסטניקס בארץ, אם אתם רוצים עוד כאלה, תרשמו לי בתגובות, אני הולך לעשות עוד הרבה תוכן בכללי כזה ולוגי אותנטי. לפי מה שיזרום, אני רוצה פשוט להיות אני, כאילו זה מה שהכי חשוב לי. זה מה שאני חושב גם שאתם הכי אוהבים, אז תרשמו לי. תעשו לייק, תרשמו לערוץ כדי שנוציא עוד סרטונים בהמשך הדרך, ויאללה חבר'ה, עד הפעם הבאה, צאו להתאמן כבר.